שלום יוטיוב, היום תראו את האתר אתר שחר עיר האתרים. קודם כל נתחיל בלהראות את המשחק, את העמודים. תראו, יש 20 משתמשים, 869 כניסות. תראו, אם אתם רוצים לפרסם את האתר, זה הקישור. רגע, אני אסמן אותו בכחול. רואים? עכשיו אני אעבור למצב ניהול. ותראו כמה איזה מקום אני באתר בעיר האתרים. ,14,820 מתוך 92,682. עכשיו אני אראה לכם את זה. אני מצלם, אז אני לא כל כך טוב כשאני מצלם במשחק, אבל תראו. רואים, אני לא כל כך טוב כשאני מצלם. השיא שלי זה 1,217. מה-94 יצא עכשיו, מהמצלמה אני מחזיק. אוקיי, עכשיו תראו, יש קישור אחד, ואם אתם רוצים, יש גם סרטון אחד, אבל לא הצלחתי להעלות אותו ממש, אז תכתבו שחר פולטון, הנה ביוטיוב, והנה הקישור. הקישור הוא לאתר מיקמק, עולם וירטואלי של הרפתקאות וכיף. יש פה עד רמה 10,000, יש פה מלא עבודות. עכשיו אני אראה לכם את הדמויות. הולכים למשתמשים. לא. הנה. רגע, איפה השינוי דמות? רגע, אני אראה לכם במעבר למצב ניהול את הדמויות. הגדרות האתר, ניהול הדמויות לבחירה. תראו, יש פה מלא דמויות והוספתי אותן רק אתמול. ואם אתם רוצים, אני אוסיף עוד. נכון, דמויות מגניבות?
זאת הדמות שאני שמתי. תכף תראו את העבודות כשזה ייגמר. זאת הדמות של חבר שלי. זהו, עכשיו תראו את ניהול העבודות. דוד אתר. חכו יוטיוב. הנה, ניהול העבודות לבחירה. אני תכף, כשיהיו את העבודות, אני אסביר איזה עבודות יש. תראו. שם האתר לא משנה, זה נגמר. העבודות גנב וירטואלי, שומר ביטחון, צייר, כדורגלן מקצועי, טכנאי, אסטרונאוט לרמה 1800 ומעלה ומקבלים את הכי הרבה משכורת שיש, ואסטרונאוט מרמה 1, 1000 ביום. עכשיו הגדרות האתר. קוראים לשם האתר רמת השחר האלוף, אבל שנדעי אז תכתבו אתר השחר עיר האתרים. תיאור האתר הכי טוב. שם המטבע הווירטואלי שחר בלש במקום שחר קש. הרמה המקסימלית באתר 10,000, מחיר עליית רמה 10. עכשיו תראו את המוצרים שיש באתר. חנות מיקמק, מיקרד יהלום, 4 בובות מיקמק, תיק מיקמק פלוס בובה אישית, יומן מיקמק. חנות חיות, דרקון אש וכלב עם עצם. עכשיו הקטגוריה, עמוד הפתעות, קטגוריות. הקטגוריה היום היא מיקמק, חבילת ספורט פלוס מנוי לשנה ומיקרד יהלום. חנות פריטים מפחידים. אם תאכלו את הביצה הזאת, ירדו לכם 12 רמות. אם תקנו את הפרפר הזה, אני אוריד את כל הכסף ל-0 שקל. אוקיי, עכשיו חנות טלפונים. חנות טלפונים עולים בערך קצת, תכף זה יתאם. יוטיוב, רואים חנות טלפונים, יש עוד מלא חנויות. ראיתם?
חכו יוטיוב, זה תכף יטען. טוב, לצערנו זה לא ניתן. ביי יוטיוב.